שלוש מלוניות קורונה בימים הקרובים. בתל אביב ייפתח מלון למבודדים, מלון יערים יפעל בעיקרו עבור האוכלוסייה החרדית, ומלון שבע הקשתות ייועד כולו לחולים. בתוך כך ראש הממשלה בנימין נתניהו הודיע כי הוקם צוות של נציגי הממשלה יחד עם בעלי עסקים שיפעל לפתרון משבר הקורונה הכלכלי. נתניהו שוחח על כך עם שרי הממשלה. הנחיתי להקים באופן מיידי פורום משותף, שולחנות עגולים, יחד עם העצמאים, יחד עם בעלי עסקים, כדי שנוכל לפתור את הבעיות. חולת קורונה מאומתת שהגיעה למסיבת האירוסין של אחותה הדביקה עשרות אנשים. כתבתנו סיוון חילאי. בשקף שהציג משרד הבריאות בדיון בוועדת הקורונה של הכנסת, עלה כי במסיבת אירוסין שהתה חולת קורונה, הקלה, החתן ואחות הקלה היו כולם מיישובים שונים, והמסיבה נערכה ביישוב אחר. לפי החקירה האפידמיולוגית, אחות הקלה הייתה עם תסמינים במסיבה, היא הדביקה ישירות 17 משתתפים ומלצר, ושרשרת ההדבקה מגיעה כעת ל-33 נשאים מאומתים. תחזית מזג האוויר עכשיו מפי חזאי מטאוטק, צחי ועצמן.